חושב שהארכיטקטורה בארץ באמת לחוצה. ולחוצה בין הפטיש והסדן בתוך קצב מטורף ובתוך, שלא בא לידי ביטוי באופן, לא בא תמיד לידי ביטוי, אבל הוא קצב מטורף ובתוך מעמד מאוד מאוד נמוך של ארכיטקטורה בארץ, בתוך הציבוריות הישראלית, בתוך העולם גם המוסדי וגם היזמי, ואנחנו באמת במצב ש... המשרדים שהזכרת, שכר הטרחה שהם מקבלים עבור כל פרויקט, הוא גבוה באופן משמעותי משכר הטרחה שמקבלים פה אדריכלים. פשוט, עכשיו, זה משוואה מאוד מאוד ברורה ופשוטה. יש כאן את הדמיון, יש כאן את היכולות, יש פה באמת אדריכלים מאוד מאוד מוכשרים, עם הרבה מאוד העזה ודמיון. חותכים להם את הכנפיים, גם בגלל המסגרת המלחיצה של הזמן, וגם בגלל המסגרת המלחיצה של שכר הטרחה. בסוף, כיוון שבסופו של דבר זאת מערכת פרטית, של משרדים פרטיים שצריכים לשרוד, היכולות שלהם הן מוגבלות מאוד. ולכן אנחנו מקבלים הרבה מאוד דברים גנריים. אני יכול לספר לך סיפורים, בכלל עוד הודעה חדשה. איך שזה, אני יכול לספר לך באופן פרטי, ביותי במשרדי הפרטי, בא אליי מישהו ואמר, תשמע, יש פה שכונת מגורים, אנחנו רוצים פה כמה מבנים, כן? בואו, תעשה אותם. הגשתי בקשה, הצעה לשכר טרחה, נפגשתי עם היזם, היזם אמר לי, תשמע, יש לי פה הצעה מקולגה שלך, חצי. והוא אמר לי עוד דבר אחד, הוא אומר, תשמע, אני לא בודק דברים חדשים, אני נותן לך משהו בדוק ומסודר, הנה השכונה הזאת, אתה תקבל שכונה כזאת, היא עכשיו נמכרת יפה, מוכרים אותה יפה, תעשה אותה עוד פעם, תעשה אותה פה. התוכניות מוכנות, הכל בסדר, בדוק, כבר עבר סבב אחד של בדיקה, הכל מסודר, קבל, וסע לשלום, חצי מחיר אתה מקבל. יזם הזה אמר לי, מה אתה רוצה, תציע לי מה לעשות. אמרתי לו, מה שצריך לעשות זה דבר פשוט, אתה צריך לתכנן עבור העתיד, לא עבור העבר, זה כבר מישהו עשה, וזה קיים שם, וזה מתאים לאז שזה נבנה, או מהמקום שהוא יעתיק את זה פעם הקודמת, כן? יש פה, המקום הוא שונה, האוריינטציות שונות, המסגרת החברתית שונה וכולי, וגם אתה צריך להסתכל קדימה, כך עכשיו משהו, אנחנו נותנים לך משהו שמתאים למקום, שמסתכל קדימה, שנותן לך איכויות חדשות שעדיין לא קיימות וכולי. הוא אמר, תודה רבה, הבנתי אותך, וברור, החלטתו הייתה מאוד מאוד פשוטה וברורה. וכך זה נבנה, וזה היום מתפקד, וכך זה נבנה. אז יהיה עוד שכונת גנרית אחת, נוסף לכל השכונות הגנריות האחרות שנמצאות בתוך המערכת, וכך זה עובד. אז בסיטואציה הזאת, הנה, גם מי שבא עם כיוונים חיוביים כאלה ואחרים, נאלץ לסגת מול סקטור הפרטי וגם הסקטור הציבורי. אם אתה צריך להגיש, לעשות בסקטור הציבורי, לתת הנחה של 20-30-40% מהתעריף של משרד בינוי ושיכון, כן? זה אומר שאתה תעשה את המשהו, בסופו של דבר אין לך ברירה, תצטרך לעשות משהו שהוא יחסית גנרי וראשוני, ואתה לא תבדוק יותר מדי חלופות ולא תעשה יותר מדי סימפוזיונים בתוך המשרד בשביל לעשות עוד פרויקט ועוד פרויקט ועוד פרויקט ועוד פרויקט, כפי שזה נעשה ב-MRDV ובאומה ובמקומות אחרים, כן, שמרשים לעצמם לעשות את זה, כי שכר הטרחה שם מאפשר את ה... מאפשר את ה... אף אחד לא מפסיד כסף בסוף. אתה יכול להפסיד כסף בפרויקט אחד, שניים וכולי, ואז אתה סוגר את המשרד, הכל בסדר. זהו, בזה סוגר את העירות שאתה מפסיק להיות אדריכל.
וממשיך לספר סיפורים ולקטר, כן? או שאתה איכשהו מתחבר, מתכנס לתוך המסגרת, וזה אכזרי מאוד, אבל היכולות קיימות. אני יודע את זה מהחיים היומיומיים, אני בעל משרד ואני יודע איך זה עובד, העניין הזה, ואנחנו עוד פורצים קדימה ולא נותנים לתהליכים לכבוש אותנו, עם כל המאמצים וכל הזה וכל האג' המאוד מאוד קטן שיש לנו בזה, ואנחנו עושים את זה, אבל זה באמת באמת קריאת ים סוף. זה לא פשוט, ואנחנו מבינים בדיוק איפה אנחנו חיים.